נטורופטים, תזונאים, רפלקסולוגים, בוגרי רפואה הוליסטית, סיימתם את הלימודים העיוניים והייתם רוצים להבין מה עושים עכשיו ואיך בונים קליניקה שמייצרת עשרות אלפי שקלים בחודש? אם כן, אז הסרטון הזה בשבילכם. אתם בטח מכירים את הרגע הזה. זהו, עברו 4 שנים, סיימתם את הלימודים, עברתם את כל המבחנים, ההשתלמויות, עשיתם סטאז', אבל רגע, מה עושים עכשיו? מה הדבר הנכון לעשות? צד אחד אתם רוצים לפתוח קליניקה פרטית, וזה החלום שלכם, וזאת גם הסיבה ללמה בכלל התחלתם ללמוד. צד שני, אתם חוששים שאין לכם מספיק ניסיון, שלקוחות לא יבואו אליכם, ואיך בכלל מבססים ובונים קליניקה מצליחה, למרות שאתם לא רוצים להיות שכירים. כן, מוצאים את עצמכם בסוף. פונים לכל מי שרק נותן לכם את האופציה להתפרנס. וכל זה בשביל כמה עשרות שקלים לשעה. למרות שאתם יודעים שאתם שווים ויכולים הרבה יותר. גם אני לפני 30 שנה, כשסיימתי את הלימודים המקצועיים שלי, והיה לי חלום לפתוח קליניקה משל עצמי, לא ידעתי איך מביאים לקוחות, וחששתי. הייתי אז גם אימא לילדים צעירים. פחדתי שאין לי מספיק ניסיון וידע בתחום, והעדפתי במשך הרבה זמן לשחק בקטן. עד שהגעתי לנקודה שנמאס לי, הבנתי שאני משקיע המון ושזה לא מספיק. הייתי חייבת להכניס יותר כסף. ידעתי שהגיע הזמן להגשים את החלום שלי ולהיות עצמאית בתחום עם קליניקה משל עצמי. בהתחלה לא ידעתי מה אני עושה. ניסיתי לבד ובזבזתי 10 שנים מהחיים שלי על טעויות וניסיונות כדי להקים את הקליניקה הזו. הוצאתי במצטבר מעל 100,000 ש"ח רק כדי ללמוד איך עושים את זה נכון. ואז הבנתי שידע מקצועי זה לא מספיק. שנים היה לי ידע. ידעתי אנטומיה והיו לי פתרונות מקצועיים לכל מיני בעיות. אבל איך יושבים בקליניקה? איך בונים טיפול? איך מייצרים יומן מלא עם מטופלים? מה אומרים בשיחה עם מטופל? מה עושים כדי לגרום לו לחזור? כל זה היה חסר לי. הבנתי שבשביל לקחת את הידע המקצועי שיש לי, וכדי שאני אוכל לייצר ממנו עשרות אלפי שקלים בחודש עם לקוחות חוזרים, אני צריכה את כל מה שמסביב. וכשחיברתי את החלקים האלה של הפאזל, דברים התחילו לקרות בענק. נעים להכיר, אני רחלי פרץ, נטורופטית בחירה עם ניסיון של 30 שנה, מאות מטופלים וקליניקה מלאה עד 0 מקום. בשנים האחרונות פיתחתי את שיטת Wellness Mastery, והיום אני מובילה אנשי מקצוע מעולמות הרפואה המשלימה להקים קליניקה מצליחה ורווחית, שמגלגלת עשרות אלפי שקלים בחודש, ועוזרת למטופלים להגיע לתוצאות יוצאות דופן בזמן קצר, ולחזור שוב ושוב. אז אם בא לכם להקים קליניקה מצליחה, בא לכם לעזור לאנשים להגיע לתוצאות יוצאות דופן ולחזור אליכם שוב ושוב, אם החלטתם שאתם הולכים להגשים את החלום שלכם ובענק, אני רוצה להזמין אתכם לשיחת התאמה טלפונית איתי ללא עלות, כדי שאוכל להבין את הנקודה בה אתם נמצאים כרגע, ולהראות לכם איך שיטת Wellness Mastery תביא גם אתכם להצלחה בעולם הרפואה המשלימה. אז השאירו פרטים ממש כאן בטופס למטה, ואצור איתכם קשר בהקדם.